אנחנו מגלים נוכח הנתונים של בנק ישראל שהתחזיות האופטימיות על עתיד ורוד יותר שיתחיל אוטוטו, לא עכשיו, עכשיו יהיה קשה, אבל מיד יהיה יותר טוב, שהתחזיות האלה בנויות ומורצות. ב-2015 אנחנו רואים פער של 5 מיליארד שקלים בין ההתחייבויות של הממשלה לבין ההכנסות ממיסים. ואנחנו רואים 7 מיליארד שקלים ירידה מהכנסות ממיסים בשנה שאחרי. בקיצור, הפער בין ההבטחות ובין ציורי התסריטים האופטימיים, אין שום קשר בינו ובין הנתונים. ואני רוצה להוסיף לזה נתון נוסף שהוא מאוד מאוד משמעותי. הוא עולה ממחקר של מחלקת המחקר של הכנסת, שיש 7 מיליארד שקלים ירידה בהכנסות ממיסים בשנה שחלפה בגלל שהשכר הממוצע נשחק. ומה עושים עכשיו ראש הממשלה ושר האוצר? ממשיכים לשחוק את השכר והכנסות ממיסים ימשיכו לרדת ולא תהיה שום אפשרות ליציאה מאותו מעגל הזוי שבו שולחים את היד לכיס של מעמד הביניים ושל העניים שוב ושוב ושוב, וגם בלי שום יסוד לאיזשהו חזון אופטימי, בלי שום מחוללי צמיחה. וזה לא אנחנו האופוזיציה אומרים את זה, אומר את זה בנק ישראל במחקר שלו. אנחנו נניח מחר במקביל לתוכנית הכלכלית ולתקציב שתניח הממשלה, נניח מסמך משלנו, מסמך ניתוח. זאת הפעם הראשונה שסיעה, שמפלגה מגישה מסמך משותף כזה. הוא נעשה בשיתוף כמובן של כל חברי הכנסת שביקשו לקחת חלק בעיצוב המסמך, בהתייעצות עם יותר מ-50 ארגונים, מומחים, פעילים חברתיים. וזה כמובן רק צעד ראשון, נייר בסיס מאוד מאוד יסודי, שיועבר, נשתף אותו בשמחה עם הסיעות האחרות, עם כלל חברי הבית, עם הציבור. הוא יהיה ניתוח מאוד יסודי של התוכנית הכלכלית ושל חוק ההסדרים. ואנחנו כמובן נגיש גם הצעות חלופיות, אבל אנחנו עדים כאן באמת להעלאות מיסים בסדר גודל שלא ידענו כמוהו בשום תקציב. 15 מיליארד שקלים על גבו של הציבור. ואנחנו מתכוונים להיאבק בזה, ולא לתת לזה לעבור מסדר היום, לא לרדת מסדר היום, וגם לא לתת לזה לעבור. זאת קואליציה מאוד מפוררת ומסוכסכת. יש לנו כאן הזדמנות לא רעה לקדם לא רק סעיף כזה או אחר, או להפיל גזרה כזו או אחרת, אלא ממש לעצב את המדיניות של הממשלה הזאת תוך כדי תנועה. ואני רוצה לאחל בהצלחה לכולנו. הצלחה שלנו אומרת גם הצלחה של הציבור בישראל. ובהזדמנות הזאת גם להגיד לחברי הסיעה שאני רוצה להודות לכם ולהגיד לכם, לפעמים אני מסתכלת בהתפעלות על התפקוד של חברי הכנסת שלנו, גם במליאה, בוודאי בנאומים, בחקיקה, בוועדות, בייצור סדר יובי שלכם. ובאמת באמת יוצא דופן, וגם שלוות הנפש שיש בעובדה שגם כשחברי כנסת שלנו הולכים לוועדות, בין אם הם חברים בהם ובין אם הם לא חברים בהם, הם תמיד תמיד מציגים השקפת עולם קוהרנטית שהיא מאוחדת, היא משותפת לכולנו, גם אם יש נואנסים של הבדלים. זה נראה לכם, לבטח לחדשים שבכם, זה נראה אולי מובן מאליו. זה ממש לא מובן מאליו. היו כאן קרבות על דברים בסיסיים כמו ויסקונסין בתוך הסיעה. והעובדה שאנחנו מכונסים יחד סביב נרטיב אחד, גם בסדר יום כלכלי וחברתי וגם בסדר יום מדיני, כמו שראינו היום בוועדת חוץ וביטחון, יש בזה משהו מאוד מאוד חיובי שמבשר אופטימיות וגם יכולת עבודה יותר אופן. אז תודה רבה.